talaga.
Thank you.
Repo. למעלה. אה, כן, היא למעלה. Thank you.
אם אני רואה אותה. את הבחורה הזאת, אני רוצה ללכת אליה. Okay.
בואי איתי. הנה מקום. איפה, פה? פה, כן? תראי. כן, אני רואה שם משהו, כן.
Thank you.
תגיד לו שיסתכל גם למעלה, יש... הנה, היא עומדת. תגידי להם שיסתכלו קצת למעלה. נחמד עם הכובע הזה.
עכשיו יבואו לפה. Thank you.
אני רואה שם.